אוקיי, אתה מוכן נדב? זה היה קשה, זה היה קשה, אני יודע, אני יודע. אוקיי, שלוש, שתיים, אחת. עוד סיבוב. עוד סיבוב אחד לכל רגדן. Fair enough, fair enough, fair enough. די-ג'יי, תן לנו כניסה אחת לכל רגדן. Let's go. קהל, אני רוצה שתשמרו על אותה אנרגיה, זה היה טוב עכשיו, אני אהבתי את זה. מה שאתם רואים פה זה מה שקורה. אוקיי, מקיטה, last round. מי עולה לחצי הגמר? אוקיי, שלוש, שתיים, אחת, ביבוי מקיטה.